אפילו להשוות את המשחק הזה עם שלשה. זבלין רוצה את השלשה הזאת, לא מדויק, סטיוארט שער. היה הכי נמוך שם מכל הארבעה. אינו. מסירה לא מספיק טובה שהולכת לאיבוד. וניבו יתרגם את זה לשתיים. קלקלות, והנה יתרון C. 10-2. עם כל הכבוד, אשכנזי ג'וניור. סטיוארט. קולסון, גם קולסון, גם סטיוארט, בעמדה מספר 4. הוריד את ההפרש לחד ספרתי, ויכול לנגוס פה עוד קצת, כי הוא מנהר מעליו את מנקו, ויש מודבק של ג'ונסון. ואתה יודע מה, זה מסוג המהלכים. יש לנו שלו במשחק, אם אני לא טועה. עכשיו, גם ככל שאתה לא זורק, אחרי זה שאתה זורק, זה פתאום נראה לך מוזר. 21% עונתי מחוץ לקשת ריברו. איזה יופי, סטיוארט חוצה בין שניים ומתרומם גבוה. אין עבירה, אין נקודות, יש מתפרצת בצד השני של מכבי תל אביב. לורנזו בראון משאיר מאחור לבונזי קולסון. אסיסט מספר, וזה הכי נונשלנט. זה נקרא נו לוק? חצי. זה יותר נונשלנט. לא הסתכל עליו, אתה יודע, כן. בדרך כלל יש לנו מוסר כדור בה. שחד עם באר שבע שם. הראל. עוד אחת הראל. בבקשה. למרות שמכבי תל אביב מעבר לעבירות הקבוצתיות, מצליח בסוף לגרום לאיבוד כדור. ניבו מצליח לתת ללורנזו. מחצית שנייה שוויונית, אבל הראשונה הייתה לגמרי קטשית, תל אביבית. מכבי תל אביב מנצחת את הפועל אילת באולם בגין, 85.